ערב פרשת תצווה וגם פרשת זכור, אז ננסה לשלב בין העניינים. בפרשת תצווה פרק למתת, פרק כפתת, פסוק למתת, כתוב כך: את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אומרת הגמרא במסכת מגילה בדף כ"ח עמוד א', שאל רב עקיבא את רב נחוניה הגדול: במה הארכת ימים? איך שרב עקיבא שואל את השאלה הזאת לרב נחוניה הגדול, אתו גבזי וקומחו לי. אומר רש"י, גבזי סריסין היו עבדים משרתין אותו. היו לרב נחוניה הגדול, היו סריסים, עבדים המשמשים אותו, וקומחו לי לרבי עקיבא. ונתנו מכות לרבי עקיבא, שם ירחם, אתם תארים לעצמכם היום כזה דבר? סבורים היו שהיה קץ בחייו. הם היו, העבדים האלה, המשרתים, המשמשים, חשבו שרבי עקיבא, כשהוא שואל אותו במה הארכת ימים, שכביכול היה צר לו באריכות ימים של רב נחוניה. יתי ורישא דדיקלה, הלך רבי עקיבא וטיפס על העץ, ישב על ראש הדקל. אתם תארים לעצמכם? רב עקיבא מטפס על דקל ויושב למעלה. אמר לי, רבי עקיבא אמר לרב נחוניה, אמר לי רבי, דהיינו פנה אליו בשם רבי, אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? הרי בפסוק כתוב, את הכבש האחד תעשה בבוקר. מה זה את הכבש האחד? את הכבש תעשה בבוקר. אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? אמר לו רב חנינה, אמר למשרתים שלו, צורבה מדרבנן שפקו. אם הוא שאל אותי שאלה כזאת, סימן שהוא צורבה מדרבנן, הוא תלמיד חכם, הוא אדם חשוב, תעזבו אותו. אומר רש"י, אם נאמר כבש, זה הדיבור המתחיל ברש"י, אומר רש"י, אם נאמר כבש, את הכבש אחד תעשה בבוקר. מה רש"י רוצה כאן? רש"י מצטט פסוק. זאת אומרת, שרבי עקיבא שאל את רב נחוניה, אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? עכשיו, הגמרא לא הביאה את הפסוק. אז אומר רש"י, מה הפסוק? את הכבש אחד תעשה בבוקר. עכשיו, זה לא הפסוק שלנו בפרשת תצווה. הפסוק שלנו בפרשת תצווה כתוב, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. מה הפסוק שרש"י מביא? הפסוק הזה הוא פרשת פנחס. בספר במדבר, פרשת פנחס, פרק כ"ח, פסוק ד', מאותה קריאת התורה שאנחנו קוראים בראש חודש. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אצלנו בפרשת הסבר כתוב את הכבש האחד, ושם פרשת מנחס כתוב את הכבש אחד. ורש"י הדגיש שהשאלה של רבי עקיבא זה לא מהפסוק שלנו בפרשת תצווה. השאלה של רבי עקיבא היא בדווקא מהפסוק בפרשת פנחס. ומה העניין? הרי בשניהם נאמר כבש ונאמר אחד. ומה השאלה של רבי עקיבא? אם כתוב כבש בלשון יחיד, למה צריך אחד? אז מה לי אם כתוב האחד, או מה לי כתוב אחד? ורש"י בעצמו
בפרשת פנחס, על הפסוק, את הכבש אחד תעשה בבוקר, אומר רש"י ככה, את הכבש אחד, אף על פי שכבר נאמר בפרשת ואתה תצווה, וזה אשר תעשה, דיינו, הפסוק שלנו, וזה אשר תעשה על המזבח, כבשים מן השנה שניים ליום, תמיד את הכבש האחד תעשה בבוקר, כן? היא הייתה עזרה לימי המילואים, וכאן ציווה לדורות. אומר רש"י, שלמה התורה הייתה צריכה לחזור על אותם קורבנות שמקריבים שניים ליום עולה תמיד, אחד תעשה בבוקר ואחד תעשה, ואת השני תעשה בין הארבעים, למה התורה חזרה על זה? מפני שהפסוק הראשון בפרשת תצווה, זה נאמר לעניין ימי המילואים. דיינו ימי המילואים שמשה הקריב בעצם באותם ימים את עולת התמיד. אבל מה? צריך פסוק נוסף. האם זה קשור למה שרבי עקיבא שאל? שרש"י רצה להגיד שהשאלה של רבי עקיבא זה דווקא מהפסוקים הללו שכתובים פרשת פנחס שהם לדורות, ולא מהפסוק שכתוב בפרשת תצווה שזה בעצם רק לימי המילואים. האם זה קשור או לא? אולי תלכו בדרך הזאת, אולי תמצאו משהו. ישנה שאלה, מה רש"י אומר? רש"י אומר שהפסוק בפרשת פנחס זה ציווי לדורות, והפסוק בפרשת תצווה זה רק לימי המילואים. אבל בפרשת תצווה, בפרק כ"ט פסוק מ"ב, אחרי שהתורה מסיימת את הפרשה של התמיד של הבוקר ותמיד של בין הארבעים, אז כתוב בפסוק, עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד. אז כבר בפרשת תצווה התורה מציינת שהפסוקים הללו, פרשת תצווה, המחייבים עולה תמיד ועולת הערב ועולת בין הארבעים, זה לא רק לימי המילואים, אלא זה גם לדורות. אז איך רש"י אומר שהפרשה פרשת פנחס של עולת הבוקר ועולת התמיד בערב בין הארבעים צריך בשל לדורותיכם? הרי כתוב בפרשת תצווה שזה לדורותיכם. רבותיי, ישנה תשובה בשו"ת נודע ביהודה. בחלק אורח חיים, באורח חיים מהדורה תנינה, יש מהדורה כמה, ובנוי דביהודה בעצמו בהמשך יש מהדורה תנינה. שם בסימן בקוף למתת, שתי התשובות הללו הם, ואני קורא מההגדרה שכתובה כאן בנוי דביהודה, תשובה לכבוד אהובי וידידי הגאון המופלג מורנו רבי ישעיהו נטרי רחבונו פארקה בברסלו. מי זה היה? היה רבי ישעיהו פיק. רבי ישעיהו פיק. הוא זה שמציין את הפסוקים בש"ס, רבי ישעיהו פיק. ואז הוא שואל אותו ככה. דיינו, הוא עונה לו כבר על השאלה. מכתבו קיבלתי, זה בקוף למתת. ולהיות תרדות רבות עליי ועל תלמידים, ועול התלמידים, ודבריו ראיתי שאינם דברים הנחוצים לשעה. נו, שאלת אותי כמה שאלות, אבל אפשר לחיות איתם, אפשר, צריך לענות, אבל לא. כן, הרחבתי מלראות בו עד ימי החנוכה, שהם יומא דמפגרי התלמידים. אתם שומעים? יש פה ראיה, שכבר בזמן עניי דביהודה, אז זה לא היה ימי חופש, ימי נופש. זה בא מהתלמידים, כן? זה לא בא מהישיבה, מהנהלה. יומא דמפגרי התלמידים. התלמידים הם אלה שגורמים לימים הללו להיות ימי חופש. אתם מבינים שזה הכל באווירה של פרשת זכור, כן? אבל זה מה שכתוב, אני לא אמרתי, לא המצאתי שום דבר עד עכשיו.
לא על זה שרבי עקיבא ישב על ראש הדגל, ולא על זה שהוא כתב ככה. זה עובדה. והנה מה ששאל במגילה דף כ"ח, ששאל רבי עקיבא את רב נחוניה הגדול, אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? זה הגמרא, זאת הגמרא שראינו. ומה שאל רבי ישעיהו פיק? וציין בתורה אור, שזה הציונים שלו על השס, של רבי ישעיהו פיק, כן, הציונים של הפסוקים, אז הוא ציין על השאלה של רבי עקיבא במדבר כ"ח. ככה ציין רבי ישעיהו פיק בגמרות, כשרבי עקיבא שאל למה נאמר, אם נאמר כבש, למה נאמר אחד, שהכוונה היא לפסוק במדבר, ולא ציין בפרשת שמות, בפרשת המילואים. ולמה? דשם בפרשת המילואים נאמר האחד, את הכבש האחד, ורבי עקיבא שאל למה נאמר אחד, וזה הפסוק זה פרשת פנחס ששם כתיב אחד. בסדר? אז ככה הוא ציין, וככה גם ראינו שרשי ציין, נכון? ושאל מר על רבי עקיבא גופי, למה החזה קרא מאוחר ולא שאל על המוקדם? איך רבי עקיבא שאל את רב נחוניה מהפסוק שכתוב בעולת התמיד בפרשת פנחס, כאשר את השאלה הזאת הוא יוכל כבר לשאול על הפסוק בפרשת תצווה? זו השאלה הראשונה. והוסיף מר לשאול על רב נחוניה, מה רב נחוניה אמר לסריסים, לעבדים שלו, למשמשים? היי צורבה מדרבוננו, כן, ושאלנו, והוסיף מר לשאול על רב נחוניה, שהוסיף שאמר צורבה מדרבוננו, והלא שאלה כזו תינוקות מרגישים בה. רב עקיבא, הרי מכל הסיפור הזה מה יוצא? שרב נחוניה ודאי לא הכיר את רבי עקיבא, נכון? ומאיפה רב נחוניה למד שרבי עקיבא הוא צורבה מדרבונן? מה הקושייה שלו? כי אם נאמר כבש, למה נאמר אחד? אז זה שאל רבי ישעיהו פיק את הנודע ביהודה, מזה מוכח שהוא צורבה מדרבונן? הרי כל ילד בחדר יודע את זה. לשאול שאלה כזאת, שאם נאמר כבש, למה נאמר אחד? צורבה מדרבונן זה לא משוצא. איפה? לא, אולי כן, אתה רואה שהוא לא הבין ככה. הוא הבין שהוא גברא רבא. ואז זהו שאלה, איך מוכר מכאן שהוא גברא רבא? הרי כל ילד יכול לשאול את זה. ועוד הוסיף לשאול על רש"י בחומש, שם בפרשת מנחס. את הכבש האחד, אבל פי שכבר נאמר בפרשת ואתה תצא, והיא הייתה לי מהמילואים, וכאן ציווה לדורות, וכתב מעלתו והיא פליאה. שהרי בוועתה תצא וסיים, דיינו התורה סיימה, בסוף הפרשה, עולה תמיד לדורותיכם. והיא שאלת הראשונים הרמב״ם ז"ל. בסדר? אז יש לנו כאן כמה קושיות ששאל רבי ישעיהו פיק את הנודע ביהודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ואתם תראו שם בתשובה מה נודע ביהודה ענה לרבי ישעיהו פיק. בסדר? זה כתוב. אפשר לתרץ ככה. בגמרא במנחות, בדף סמכי עמוד א', אומרת הגמרא ככה: עלין יומה דלא להתענאו באון, ומקצתן דלא למספד באון. ישנן ימים בשנה שבימים האלה לא מתענים. זה ימי שמחה ולא מתענים בהם. יש ימים שלא רק שלא מתענים בהם, גם לא מספידים בהם את המת. אומרת הגמרא ככה בהמשך: מראש יחד ניסן, מראש חודש ניסן ועד תמניה בי ועד חט ניסן, איתו קם תמידה דלא למספד. אומר רש"י, מה זה איתו קם תמידה? הוא קם התמיד על משפטו.
זאת אומרת, בימים הללו היה ימי המילואים, ואז הקריבו את התומית, ואז כבר רואים שבימים הללו לא מספידים. שהיו הצדוקים אומרים, יחיד מתנדב ומביא תמיד. הצדוקים היו אומרים שגם אדם יחידי יכול להביא כנדבה למקדש את התומית. מה החידוש בזה? הרי קורבן התמיד זה קורבן ציבור. זה אחד מקורבנות הציבור, שהציבור צריך להקריב בבית המקדש. עולה בבוקר, עולה את התמיד בבוקר, ועולה את התמיד בין ארבעים. האם יכול אדם פרטי לבוא ולהגיד, סתם, באמצע השנה, לא משנה מתי, אני רוצה להביא קורבן נדבה, אני רוצה להביא קורבן שיקריבו אותו כמו התמיד, עם כל הנספחים שלו. כן, ומנחתה מנזקיהם וכו' וכו'. האם הוא יכול או לא? אז הצדוקים היו אומרים שגם יחיד מתנדב ומביא תמיד. מה דרוש? מה הם היו דורשים? איזה פסוק הם דרשו ללמוד משם שיחיד יכול להביא קורבן התמיד? אז אומרת הגמרא, הם דרשו את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. איזה פסוק זה? של פרשת הצווה. ורבי ישעיהו פיק, מה הוא כותב? במדבר כ"ח. הוא לא מקבל שהפסוק הזה הוא של תצווה, הוא צריך להיות הפסוק של פנחס. ולמה הוא חייב להיות הפסוק של מזרד? למה? אומרת הגמרא ככה. מה יעדרו לאו רבונון? מה רבונון ענו להם? כי מאיפה למדו, הצדוקים? מזה שכתוב, את הכבש האחד תעשה בבוקר, תעשה לשון יחיד. ובכל זאת, רבי ישעיהו פיק כותב שזה מבמדבר, שאת הכבש אחד. מה יעדרו, מה רבונון ענו לצדוקים? את קורבני לחמי לישי, תשמרו להקריב לי במועדו, תשמרו לשון רבים. עכשיו תשמרו איפה כתוב? בפרשת פנחס. תשמרו לא כתוב בפרשת תצווה. אז אולי אפשר להגיד ככה. שהצדוקים למדו מהפסוק בפרשת תצווה. ושם כתוב את המילה תעשה, נכון? וכיוון שהם תפסו את הפרשה, פרשת תצווה, אז הם לא הסתכלו שבפרשת פנחס, אחרי שכתוב תעשה, גם כתוב תשמרו. אבל חז"ל, כשהם ענו לצדוקים, הם בעצם אמרו לו, הם אמרו לצדוקים שהיה להם להסתכל איפה? בפרשת פנחס, ששם כתוב תשמרו. רבותיי, מכאן אפשר לומר שזו הסיבה שרב עקיבא, כשהוא שאל את השאלה של רב נחוניה, הוא לא שאל אם כתוב כבש, למה כתוב האחד מפרשת תצווה, אלא דווקא מפרשת פנחס. למה? כי רב עקיבא רצה לדייק ולציין שעיקר פרשת התומית לדורות, אף על פי שכתוב בפרשת תצווה שאת התומית זה לדורותיכם, תעשו לדורותיכם, אבל עיקר הלימוד של לדורותיכם הוא באמת מפרשת פנחס. ולמה? כי שם גם כתוב את המילה תשמרו, שזה לא כתוב איפה? פרשת תצווה. ולכן הצדוקים הגיעו לידי הטעות הזאת, כי הם תפסו את הפסוק בפרשת תצווה ושם כתוב בלשון יחיד, אבל אין אחרי זה לשון רבים ללמוד מכאן שקורבן התומית בא רק ברבים.
ולכן רב עקיבא הוא שם את הדגש על פרשת פנחס כשהוא שאל את השאלה שלו. מכאן הבין רב נחוניה שרב עקיבא הוא לא שייך לצדוקים. הראיה שכשהוא שאל את השאלה שלו הוא הדגיש השאלה היא מאיפה? מפרשת פנחס. ולמה רב עקיבא רצה להדגיש את השאלה שלו דווקא מפרשת פנחס? כדי להדגיש שהוא, כן, חלק מחזל שמדגישים את הפרשה פרשת פנחס, כי גם כתוב שם תשמרו. ולכן רב נחוניה הגיע למסקנה שרב עקיבא לא כתוב שהוא צורבא דרבנן, כתוב בגמרא במגילה, נדייק, אמר לו צורבא מדרבנן, הוא שייך לתלמידי חכמים שלמדו את התורה עד משה מסיני כפי שהורו על ידי משה בסיני, ולכן הדגש של רב נחוניה הוא צורבא מדרבנן, לא שהוא תלמיד חכם. וזה מתרץ את הקושייה ששאל רב שאו פיק, שמאיפה ידע שתלמיד חכם? הרי כל ילד יכול לשאול את השאלה הזאת. לא, רב נחוניה לא הסיק מכאן שהוא תלמיד חכם. רב נחוניה הסיק מכאן שמה? שהוא שייך לחזל, שהוא שייך לאותם חכמים שבדור שהיו דורשים את התורה איש מפי איש עד מוישה מסיני, ולא שייך לאותה קט הצדוקים והבייטוסים. ולכן רב נחוניה הסיק לא שהוא תמיד חכם צורבא דרבנן, אלא שהוא צורבא מדרבנן, מאותם חכמים ששייכים למסורת של התורה. ומה באמת הסיבה שיחיד לא יכול להביא קורבן אטומית? אז כבר הבאנו כמה פעמים את מרן הרב קוק זצ"ל, משות משפט כהן, בסימן קוף כף דלת, שכותב ככה, ומה שרצו הצדוקים שיחיד יהיה מתנדב ומביא תמיד, זה בא מפני שלא הודו שיש בכללות כנסת ישראל קדושה מיוחדת, מה שלא נמצא בכל עם ולשון, שכל אומה עיקר הקיבוץ שלה, דיינו ההתאחדות של הארצות, הוא כדי להיטיב ליחידים הפרטיים, אבל הכלל מצד עצמו אין לו מציאות עצמית, ונמצא שערך הציבור כלמי ובות העולם הוא בחינת שותפים, ואצל השותפים בוודאי העיקר הוא חלקו של כל יחיד שבשותפות הכללית לגבי אותו היחיד. אומות העולם, כל עם ועם כלשונו, זה התאחדות של יחידים, וכל השותפות שלהם הוא כדי להיטיב עם היחידים, אבל אין מהות מיוחדת שנקרא ציבור, מה שאין כן כלל ישראל לגבי ישראל. הציבור והשותפים הם שני מושגים, שותפים זה אחדות של יחידים, אבל ציבור זה מהות בפני עצמה. מפני שיש בציבור של ישראל קדושה ומציאות כללית שאינה נערכת כלל כלפי החלק של כל פרט. הציבור זה לא משהו שביחס לפרט, שלטובת הפרט, אלא שהיא עומדת לעולם למעלה מגדרי החלוקה, ובשביל כך קורבנות ציבור זה לא קורבנות של הרבה יחידים, ובשביל כך קורבנות ציבור צריכים להיות בשל ציבור דווקא, שזה עניין הקדושה של כל הכלל כולו, שהוא בחינה בפני עצמה, אבל זה לא שותפות של יחידים. ומרן הרב זצ"ל פה מרחיב
שלכן צריך קניין מיוחד בקורבנות ציבור, כדי להקנות לכלל, ולא כל אחד יודע לעשות את זה. ואם תרצו, תסתכלו עוד באגרות הראייה, חלק א', עמוד ריש למדי. ובספר מאמרי הראייה, חלק א', עמוד 179, שם הרב זצ"ל מרחיב בנושא הזה. זה מה שהמן אמר. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. נכון שהגמרא אומרת שחסד עשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל שהוא פיזר את עם ישראל באומות העולם, שאם חס ושלום במקום אחד, כן, או במקום אחר, היו חס ושלום גזרות על עם ישראל והיו שמד והכחדה גופנית ורוחנית, עדיין תמיד יישאר את היסוד ואת הגרעין של עם ישראל במקומות אחרים. אבל גם יש בזה אנטי מהות של עם ישראל, שהרי המהות של עם ישראל הוא העניין של הציבור, של כלל ישראל. ולכן ההסתכלות של המן על עם ישראל היה בדיוק הפוך מהמהות של עם ישראל. כי גם אם עם ישראל נמצא בגלות והיה בגלות במקומות רבים, אבל זה לא פיזור, זה לא פירוד. כי אם המושג של ציבור, של כלל ישראל, היה מושג של שותפות, אז אכן הפיזור והפירוד זה פוגע בשותפות. כמו שאנחנו יודעים באומות העולם, שיכול להיות אחד שהוא צרפתי נניח, ובעצם מקורו במקומות אחרים. למה? מפני שעכשיו הוא חלק מהציבור, הוא חלק מהשותפות, כי הוא נמצא במקום, הוא גר בצרפת, וכל המהות של שותפות של הארץ הזאת היא כלפי היחיד. אבל אצל עם ישראל הציבור זה מובן עצמי. זה לא משנה איפה הם נמצאים, זה לא משנה מה הם חושבים או מה המהות שלהם. ישראל זה ישראל, וכלל ישראל זה כלל ישראל, זה לא משתנה, זה לעולמי עולמים. במדרש לקח טוב, בפרשת משפטים, פרק כ"ד, על הפסוק ויקח את ספר הברית, אומר המדרש לקח טוב, נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? נעשה את כל אלה ונשמע עתידות להיאמר. כך כתוב, שזה הפירוש של נעשה ונשמע. כשאנחנו רואים את המילים ונשמע את העתידות להיאמר, אפשר להבין את זה בשתי אפשרויות. אפשר להבין ש ונשמע עתידות להיאמר, שאנחנו היום מתחייבים שאנחנו בעתיד נשמע את העתידות להיאמר. זאת אומרת שעם ישראל קיבלו על עצמם בהר סיני גם את מה שנאמר בפועל בהר סיני וגם את העתיד להיאמר. זאת אומרת, יש פה בעצם קבלה על הדאורייתא וגם על הדרבנן, על תקנות וגדרים ומצוות דרבנן העתידים להיאמר. זה פירוש אחד. אבל יש פירוש נוסף, אפשר להבין. נעשה עכשיו את כל אלה ונשמע עכשיו את העתידות להיאמר. כי הרי זה כך שכתוב, נעשה ונשמע, ונעשה הולך על מתי? על מעכשיו הילך, על מה שנאמר פה. אז נעשה ונשמע, נעשה את מה שנאמר, את כל אלה, ונשמע את העתידות להיאמר. אנחנו כבר נשמע עכשיו את העתידות להיאמר. יש גמרא במסכת שבועות, בדף למתת עמוד א', הגמרא אומרת ככה,
שכן מצינו במשה רבינו שכשהשביע את ישראל, דיינו במעמד הר סיני, אמר להם, דעו שלא על דעתכם אני משביע אתכם, אלא על דעת המקום ועל דעתי, שנאמר ולא איתכם לבדכם, כי את אשר ישנו פה אין לי, אין לי את אשר ישנו, אותנו עומדים על הר סיני, דורות הבאים וגרים העתידים להתגייר מניין, תדומו למר ואת אשר איננו פה היום. והנה אלה מצווה שקיבלו עליהם בהר סיני, מצוות העתידות להתחדש, כגון מקרא מגילה מניין. זאת אומרת, מניין שעם ישראל קיבלו על עצמם, כמו שכתוב בגמור בנדורים, מושבע ועומד מהר סיני. עם ישראל נשבעו, מה שנקרא נשבעו אמונים, מה שאנחנו אומרים היום. עם ישראל נשבע לקיים את התורה. אומרת הגמרא, בשלמה את אלה שנאמרו בהר סיני, שכבר קיבלו אותם, אבל את העתידים להתחדש, כגון מקרא מגילה. מניין? מניין שעם ישראל חייב על זה, באותה שבועה שנשבעו בהר סיני? תלמוד לומר, קיימו וקיבלו. קיימו מה שכבר קיבלו, איפה? בהר סיני. קיימו, דהיינו את כל ימי הפורים הללו, את כל המצוות שהטילו הסנהדרין, מרדכי היהודי שהיה ראש הסנהדרין, על עם ישראל באותו דור, כמצוות דרבנן, ואולי יותר מזה אף מדברי קבלה, שזה ברוח הקודש, מדברי נביאים, וקיימו עכשיו מה שקיבלו בהר סיני. אז רואים שכבר בהר סיני קיבלו על עצמם את מה שעתיד להיאמר, נכון? בבהג, בעל הלכות גדולות, ממונה המצוות. אז יש הוצאה של בהג, של בעל הלכות גדולות, על מניין המצוות, שהוציא את זה מורנו רב אברום שמעון טרויב מקידן. קידן הייתה אחת משלושת הערים באירופה שהיו שם בתי דפוס. היה בלמברג, בלבוב, כן, היה בז'יטומיר, והיה בקידן. תסתכלו בכל הספרים מהתקופה ההיא, בעמוד הראשון, איפה זה נתפס. או שזה נתפס בז'יטומיר, או שזה נתפס בלבוב, בלמברג, כן? לבוב, זה, למברג זה היה, לפעמים זה היה אצל הגרמנים, ואחרי זה זה היה ברוסיה, לכן היה לזה שני שמות. ובקידן, קידן היה בליטה. כל הספרים בליטה יצאו בעיר קידן. ושם היה יהודי, כנראה גדול בתורה, כי יש לו גם הגדרה עצומה, הקדמה, שנקרא הערות וחידושים על הבאג. והוא כותב ככה, בהיותו מונה מצוות דרבנן, הבאק מנה בכלל תרי"ג מצוות מדאורייתא, הוא גם מנה מצוות דרבנן, מקרא מגילה ונר חנוכה. כותב ככה אותו יהודי, אולם מה שחישב מקרא מגילה ונר חנוכה לא יקשה עליו ממה שלא חישב שאר מצוות דרבנן. למה הוא מנע רק נר חנוכה ומקרא מגילה? יש עוד הרבה מצוות דרבנן. דהנה כל מצוות דרבנן שהם גדרים וסייגים למצוות התורה אין לחושבם. דלא עדיף הם מפרטי וחלקי המצווה שהן דאורייתא, שהן למונתה בפני עצמה. גם בדאורייתא, אם יש למשל מצווה ראשית, ולמצווה הראשית האלה יש כל מיני פרטי מצוות, וחימוני המצוות היו מונים את כולם בפני עצמם? לא, הם מנו רק את המצווה הראשית. ולכן, כל המצוות הרבנן שהם גדרים וסייגים למצוות של דאורייתא, לא צריך למנות את זה. אבל, רק שני אלו, מקרא מגילה ונר חנוכה, דבר חדש חידשו לנו סופרים ונביאים האלו, שאין להם סכך בדאורייתא. מטילת ידיים, מה יש לך? מה זה מטילת ידיים? איך? זה דרבנן. ומה? וזה מונים?
ובהיותנו מצווים לשמוע תקנותיהם לאומרו יתברך על פי התורה אשר יורוך, כמו שביאר הרמב״ם בשורש א', הרי שני המצוות האלו נוספות לנו, והרי הם כמצוות תורה ממש ונכנסים במניין ואין עוד כיוצא בהם. והוא שרק שתי מצוות האלו יקראו תוספות, משום שאינם סייג לדאורייתא. שמעתם? והוא מביא ראיה מגמרא במסכת מגילה בדף זין עמוד א', שלחה להם אסתר לחכמים כתבוני לדורות. שלחו לה, הלא כתבתי לך שלישים שלישים ולא רביעים, כי בפסוק כתוב כתוב זאת, זיכרון בספר, כתוב זאת, כן? כמו שרש"י אומר, כתוב זאת, זה הכוונה היא ספר שמות ומשנה תורה, כן? פרשת בשלח ומשנה תורה וויצא. זאת מה שכתוב כאן במשנה תורה, בכל מה שכתוב בתורה כתוב אחד, זה בתירוץ. אבל בשאלה הוא הבין שכתוב זאת זיכרון בספר זה שלושה מקומות. בשלח, וייצא ובנביאים, אצל שאול והגג. מה ענו להם חכומים? כתוב זאת מה שכתוב כאן במשנה תורה, זיכרון מה שכתוב בנביאים, בספר מה שכתוב במגילה. משם הם למדו סמך בתורה לתקנה של חכמים, של סנהדרין באותו דור על מקרא מגילה. מכאן אומר הבאג, לפי אותו מפרש, שלכן הוא מנה את המצוות האלה בכלל מניין של תרי"ג מצוות. הרמב״ם בשורש א' בספר המצוות, הרי קדם לספר המצוות השורשים, ששם הרמב״ם מפרש מה הוא מונה ומה הוא לא מונה. השורש הראשון, המשפט הראשון, מה אומר הרמב״ם? שאין ראוי למנות בכלל הזה המצוות שאין מדי רבנן. זה הבסיס, אתם שומעים, איך שהרמב״ם מתחיל, זה מה שהוא מצא לנכון לומר. אומר הרמב״ן, בפירושו על ספר המצוות לרמב״ם, למה הרמב״ם התחיל ככה? אומר הרמב״ן, העיקר הראשון מן המאמר, השיב הרב הגדול ז"ל, בעל הלכות גדולות, מפני שהביא במניין המצוות מקרא מגילה ונר חנוכה. אומר הרמב״ן, למה הרמב״ם יצא עם כזאת יציאה על ההתחלה? שלא מונים מצוות דרבנן? כנגד הבעל הלכות גדולות. זאת אומרת שיש פה מחלוקת בסיסית. על זה כותב הרמב״ן בהמשך, ואני תמה על הרב. אני תמה על הרמב״ם. איך הרמב״ם לא מנע מקרא מגילה בכלל מצוות דאורייתא? שזה גמר דעתו, וזאת סברה תקועה אצלו, יתד בעל תימות, שעובר על דברי חכמים, בין בתקנות, בין במצוות המתחדשות, עובר על עשה ולא תעשה שבתורה, ונצטווינו משה מפי הגבורה לקבל כל מצווה שסדרו לנו לעשותה מלא תאסור. למה יכבד עליו חשבון בעל ההלכות שמנע מצוות חנוכה? עוד יותר שואל הרמב״ם על הרמב״ם, הרי אתה סובר שכל אחד שעובר על דרבנן, הוא בעצם עובר על דאורייתא, מלא תאסור. אז למה אתה קשה לך המניין הזה להכניס? ויותר מזה, לפי הרמב״ן, לפי שאלת הרמב״ן על הרמב״ם, הרמב״ם צריך למנות אותם כמצוות דאורייתא. הבעל הלכות מדע אותם כמצוות דרבנן במניין של דאורייתא, מפני שהם לא סייגים ותקנות, אלא תקנה בפני עצמה שאין לה סמך בתורה. הרמב״ם קודם במשפטות? לא, לא, זה הוא כותב בפירוש שלו, לא. אני שואל אם יקרא מגילה וכאלו בהרמב״ם. לא, הוא ודאי לא, כי הוא יכול להיות שהוא חולה גם על הלא תסור, שהוא לא כולל את הדרבנן. אבל הוא אומר את זה לפי שיטת הרמב״ם, שהרמב״ם התחיל ויצא עם כזאת, עם אמירה שלא מונים דרבנן. ואז הוא אומר, למה הוא יצא עם אמירה כזאת? כנגד הבאג, שהוא מנע מקרא מגילה ונר חנוכה. ואז הוא שואל עליו, הוא אומר, למה, מה כל כך? ולהפך, הוא אומר לשיטתך, הרמב״ם, אתה צריך למנות את זה. ויותר מזה, הרמב״ם מביא ירושלמי. וכידוע, כשבבלי וירושלמי חולקים, הרמב״ם תמיד הולך לפי מי? לפי הירושלמי. אז הרמב״ם מביא ירושלמי במסכת מגילה בפרק א' הלכה ז',
רב ורב חנין ורב נתן ורב כפרה ורב ישוע בן לוי, אבו יתבין ואמרין. המגילה הזאת נאמרה למשה בסיני, אלא שאין מוקדם ומאוחר בתורה. במסכת מגילה פרק א' הלכה ז', ככה הוא מביא פה ציטוט. זאת אומרת שהרמב״ם שואל על הרמב״ם עוד יותר מזה, כי הרי יש ירושלמי, שהירושלמי אומר שהמגילה הזאת כבר נאמרה במשה מסיני. באה מגילת אסתר, פירוש מגילת אסתר, כן, פה זה בעיה. לא מגילת אסתר, באה פירוש מגילת אסתר, שהוא פירוש על ספר המצוות לרמב״ם, שהוא בעצם הבא כוח והמיטיב עם הרמב״ם כנגד שאלות הרמב״ן. אז הוא מתחיל ככה, ומה שהתחיל זה המאמר, ואמר כתוב זאת זיכרון, כתוב זאת מה שכתוב כאן, שנראה שכל הדברים המוזכרים שם, משה כתבם, זה בלתי אפשר, זה בלתי אפשר. שאם כן, למה לא נתנם לנו? והנה הוא בכלל כובש נבואתו שבמיתה חס ושלום. אם אתה אומר שזה נאמר למשה בסיני, אלא למה משה רבינו לא אמר לנו את מגילת אסתר בכלל התורה? הרי זה נאמר למשה בסיני. למה הוא לא אמר לנו? כי אין מוקדם ומאוחר בתורה. זה נאמר יותר מאוחר, סליחה. אומר המגילת אסתר, אבל יש איסור של כובש נבואתו? שנביא שקיבל נבואה והוא לא מעביר אותה לעם ישראל, הוא חס ושלום בעונש גדול. אלא בוודאי רצונם במאמר ההוא, כי ניתן רשות מימי משה לכתוב פסוקים אחרי כן, ולא יהיו נראים כמוסיפים על תורת משה. הוא אומר לא, המגילה לא ניתנה בסיני. מה שכן ניתן בסיני וכן מה שלמדו מהרמז הזה פסוק, בפסוק טוב זאת זיכרון בספר, שבספר הכוונה היא מגילת אסתר, שזה בעצם רמז בפסוק בפרשת בשלח, טוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. משם למדו, חז"ל למדו, שיכול להיות שבעתיד יהיו מאורעות חדשים, ואת זה יכתבו ויוסיפו, ומותר להוסיף עד גבול מסוים, שזה כבר סיפור בפני עצמו. עד מתי? היי הרי יש ירושלמי, שהירושלמי אומר שהמגילה הזאת נאמרה למשה בסיני, אומר המגילת אסתר, ומאמר הירושלמי גם כן, שאומר המגילה הזאת נאמרה למשה בסיני, פירושו, נאמר לו כי הייתה עתידה להתחדש המצווה הזאת בתוך בני ישראל. נאמר לו שבעתיד היא תהיה מגילה כזאת. ומה שישלים שם במאמר ההוא, אלה שאין מוקדם ומאוחר בתורה, רצונו, כי גם שלא נצטווה עד ימי מרדכי, הנה כבר קדמה מאז ומיני קדם בימי משה, שנגנה לו העתיד להיות לאחר זמן. זאת אומרת שלמשה כן נגלה, אבל אין פירושו שהוא היה לו לצוות עליה מאז, ולא אמרה עד שבא מרדכי שהוא ציווה אותה לישראל, שאם כן אתה מכניס משה בכלל כובש נבואתו, ולא תהיה כזאת בישראל. אומר המגילת אסתר, אדרבה, אולי למשה רבינו זה ודאי נאמר, אבל נאמר למשה רבינו שלא לגלות את זה, ולגלות את זה רק שזה יתגלה לעם ישראל רק בעתיד. אפשר להגיד יותר מזה, שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לגלות את זה לכל גדול דור מעתה ועד מרדכי, שהרי זה מה שכתוב בפסוק, כתוב זאת זיכרון בספר. מה זה בספר? זה מגילת אסתר, שמשם הירושלמי לומד שכבר זה נאמר למשה מסיני. אי, למה משה רבינו לא אמר את זה לעם ישראל? כי מיד כתוב ושים באוזני יהושע. איפה כתוב מושג כזה בתורה?
שים את זה באוזני יהושע. מה זה שים את זה? תגיד לי יהושע. מה זה שים את זה באוזני יהושע? זה הפירוש, מה שאומר המגילת אסתר. שעד רבה, משה רבינו אמנם קיבל וידע, אבל לא גילה את זה, אלא רק לגדול הדור. אבל לא לכלל ישראל. עד ימי מרדכי. ולמה? ולמה באמת לא היה ראוי לגלות את זה, אלא רק לגדול הדור ולא לכלל ישראל? מפני שהגמרא במסכת מגילה בדף י"ב עמוד א', הגמרא אומרת ככה. שאלו תלמידיו את רב שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהן של ישראל שבאותו הדור כליה? שונאיהן של ישראל, הכוונה היא בלשון סגי נאור, הכוונה היא חס ושלום עם ישראל שנתחייבו כליה באותו דור. אז מה היינו מצפים? שרב שמעון בר יוחאי יענה לתלמידים, נכון? מה רב שמעון בר יוחאי, מה הוא אמר? אמרו אתם. אז מה, יש פה איזה מסר חינוכי? שלא צריך תמיד לענות, אלא צריך להגיד לתלמיד, תחשוב אתה לבד. אולי? הבעיה היא כזאת, שאצל רב שמעון בר יוחאי, כשהוא יגיד את זה לתלמידים, אז הם לא חלדו בו שלא היה לו תשובה. אלא בקצו זה באמת מסר חינוכי. אבל אם אני אגיד למשל לתלמיד, תחשוב אתה, אז הוא יחשוב בטח שאני לא יודע, לכן הוא אומר תחשוב אתה. אז לכן אני חייב להגיד לו את התשובה. שלא יהיה לו איזה אבא אמינה. אם אני לא יודע, אני אגיד לו תחשוב אתה. אמר להם, אמרו אתם, אמרו לו, פתאום הם ידעו. הם שאלו אותו שאלה, ופתאום הם ידעו את התשובה. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אז הוא אמר להם, רב שמעון בר יוחאי, טוב, התשובה שלכם היא טובה והיא חלקית. אם כן, בשושן יהרגו, כי הם נהנו מסעודתו של אותו רשע, שבכל העולם כולו אל יהרגו. אז אמרו לו, אמור אתה. טוב, אז הם אמרו לו, אנחנו חשבנו, זה מה אנחנו יכולים. אנחנו לא מסוגלים יותר, זו התשובה שלנו. יש לך משהו יותר טוב? אמרו לו, אמור אתה, אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם. הם אמרו לו, אתה אמרת שהתשובה שלנו לא איי איי איי. אז מה עם התשובה שלך? אז הם אמרו לו, אמרו לו, וכי משוא פנים יש בדבר? אתה אומר, מפני שהשתחוו לצלם, דיינו עבדו עבדו הזרה, ועל שלוש עבירות יארג, ואל יעבור חלק מהם, אחד מהם זה עבודה זרה. אז אמרו לו, אם חמי וכי משוא פנים יש בדבר, אז למה באמת חס ושלום עם ישראל ניצל בסוף? הרי הם היו צריכים לקבל עונש. אמר להם, לא עשו, הם לא עשו אלא לפונים. אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עמהם אלא לפונים, והיינו דכתיב כי לא ענה מליבו. אז הוא אמר להם, לא, תדעו לכם שכשעם ישראל עבדו עבודה זרה באותו דור, אז הם לא באמת עבדו עבודה זרה, הם רק עשו כאילו. ותסתכלו בתוספות שם במסכת סנהדרין, כן? בסוגיה שם ששלוש עבירות יהרג ואל יעבור, שם התוספות מסביר איך הם עברו לפונים ולא באמת. ולכן גם הקדוש ברוך הוא לא חס ושלום הביא כליה, אלא הוא רק הפחיד אותם, גם עשה לפונים, כביכול, אבל בסוף לא. אותה גמרא מופיעה במדרש רבה. במדרש רבה בשיר השירים, בפרשה זין, אין לי פה את ה... לא. כי זה צילום, אז אין לי את ה... את ה... את הסעיף. מה? לא, את הסעיף. יש לי את זה מצולם, אבל... פה לא מופיע איזה מדרש, איזה סעיף. אם, לא, רציתי להקל עליכם, שאם תענו, לא שאם תענו, שכשתענו, אז יהיה לכם קל לעיין, ככה תעברו על כל הפרשה, פרשה זין, לא נורא. אבל אם תסתכלו במדרש רבה המקורי, בהוצאה, בעמוד 74, אז יהיה לכם קל. אם כן, למה באו ישראל בספק במי אמן? רבנן ורב שמעון בר יוחאי. רבנן אמרי על שעבדו ישראל עבודת כוכבים. בגברה שלנו מי ענה את זה? רב שמעון בר יוחאי. ורב שמעון אמר על שאכלו בתבשיל הגויים. בדיוק הפוך ממה שכתוב אצלנו בגמרא. אמרו לו, ולא, לא אכלו סעודה אלא אנשי שושן הבירה בלבד.
אמר להם, אם כדעתכם, אתם חייבתם כל ישראל כליה. אמרו לו, אף על פי כן, לא עבדו אותם בכל ליבם, אף על פי כן, העמיד עליהם אדם קשה ביותר לנס אותם. אז סתם ככה, הערה שבמדרש זה הפוך, צריך לראות. אבל לא לענייננו. רבותיי, זאת בדיוק הסיבה שהקדוש ברוך הוא, אף על פי שהוא ערה למשה, את העתיד, כמו שכתוב המדרש, הקדוש ברוך הוא ערה למשה דור דור ודורשיה, דור דור וחכמיו, ככה גם הוא ערה למשה את העתידות וגם את מגילת אסתר, ושים באוזני יהושע, כוללת וכתוב זאת זיכרון בספר, בספר זה מגילת אסתר, ושים באוזני יהושע כדי שיגלה את זה לאותו דור. ולמה הוא לא גילה לעם ישראל? כי היה חשש שמעם ישראל, אם הוא ידע את מגילת אסתר וידע את הסוף, אז עם ישראל לא יעשה תשובה, כי הוא כבר ידע את הסוף, שהכל זה רק לפונים, שגם מה שהם עבדו עבודה זרה זה לפנים, וגם שהקדוש ברוך הוא עושה להם בסוף נס. וכך כותב השפת אמת בדרשותיו על פורים שנת תפריש למדלת, אתם יודעים זה הולך לפי השנים, אז הוא כותב שם ככה, עוד נראה כי מרדכי ידע שהשם יתברך יעזור לבני ישראל בוודאי, וכן כתוב ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, רק שכן דרך כל הצדיקים, שאף שיודעים הישועה מכל מקום יכולים לצוג בלב שלם ממש כמו אם לא היה יודע. אבל זה רק גדול הדור והצדיקים, אבל עם ישראל בכללם לא, אם הם היו יודעים הם לא היו עושים תשובה. ומה כוונת השפת אמת? כוונת השפת אמת למה שכתוב במגילת אסתר בפרק ד', ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדה וילבש שק ויפר וייצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. וכבר נשאלות פה שתי שאלות, שאלה ראשונה, מרדכי ידע מאיפה הוא ידע, ושאלה שנייה, הוא לבש שק ויפר ויקרא את בגדה וייצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. ולמה הוא לא ישב בבית והוא זעק זעקה גדולה ומרה? היה צריך בבית לשבת, לעשות קריאה, ולזעוק זעקה גדולה ולהתפלל על עם ישראל. אז באמת, בתרגום, בתרגום אונקלוס, כותב ככה, ומרדכי ידע, מאיפה הוא ידע? על יד עד אליהו כהנה. דקול מדי טבר בשמי מרובה. אליהו הנביא אמר למרדכי כל מה שקורה בשמיים, מה שקבעו בשמיים. ואחרי זה הוא כותב, הושדר מרי אלמה, הקדוש ברוך הוא שלח יד אליהו כהנה רבה לחווה למרדכי דיקום ויצלה קדם מרי אלמה עלמי. שחלק ממה שאליהו הנביא הורה למרדכי שיתפלל על עם ישראל. רש"י כותב, ומרדכי ידע, בעל החלום אמר לו, שהסכימו העליונים על כך. האבן עזרא כותב, ומרדכי ידע, כאשר ידע זה הדבר, מיד קרה בגדיו. מה זה ומרדכי ידע? לא שהוא ידע, אלא כאשר הוא ידע, כאשר זה נודע לו, אז הוא, ומרדכי ידע, כאשר זה נודע לו, אז הוא קרא את בגדיו. האלשך כותב, ומרדכי ידע, הוא היה יותר פרקטי, מחמת שהיה מרדכי יושב בשער המלך, על כן התגלה לו כל עניין המלך והאמן. הוא ישב שם, הוא היה בצ'ונט, הוא היה בעניינים, אז הוא ידע. אומר השפת אמת, לא, ומרדכי ידע. לפי מה שאנחנו אמרנו, כי זה נתגלה למוישה בסיני, ומוישה נצטווה כנגד דברי הרמב"ן, שחז ושלום היה כובש נבואתו, עד רבה משה רבנו נצטווה רק ושים באוזני יהושע, כאשר מגילת אסתר כלולה בזה,
שהרי חז"ל למדו מכתוב זאת זיכרון בספר, ומה זה בספר? משם רמז למגילת אסתר ויותר מכך. ומרדכי וגדול הדור, זה לא היה חיסרון שידע. למה? מפני שמרדכי היה מסוגל להתפלל מעמקי נפשו על כלל ישראל, גם אם הוא ידע את הסוף, שהסוף יהיה סוף טוב. ושעם ישראל ינצל מהגזרה הזאת. אבל אם זה היה ידוע לכל כלל ישראל, כל כלל ישראל לא היו מסוגלים להתפלל, אלא רק מכוח הצרה שהם יודעים בצרה ומאמינים במציאות, אבל היא לא נכונה. אבל זה מה שהם רואים וזה מה שהם יודעים. ומתוך זה להתפלל לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים בזמן הזה, כפי שעשה לאבותינו, כולל כל המחלות והפגיעים והפגעים והמגפות, שאולי זה הכל רק לפונים, רק לעורר אותנו לתשובה, אז שגם יהיה בימים ההם כבזמן הזה, שנזכה לחזור בתשובה שלמה, ואמן ואמן.